מבוקש זה באמצע. תתקרבי אליה, תביא לה את היד פנימה אולי. אולי את רוצה לתת לה נשיקה, תכניס את היד שלך פנימה אולי לתוכו. תחנה מבפנים, תסתכל, בוא תראה. תראה את הפלופלור הזה הגדול, הפלופלור הגדול, אתה רואה, הוא מזיז את הגלגל הזה, שבזמנו ככה מזיז גלגל אחר, שמזיז את העמוד הזה, והאבנים פה מסתובבות וטוחנות ככה את המינרלים לחתיכות קטנות, וככה גם טוחנים לצורך העניין. וככה גם במקרה הזה אולי סתם שמו איזה אבן לבנה, רק בשביל להדגים. ואפשר לשים פה כל דבר, אפשר לשים פה חיטה, גרגירי חיטה, או יכול להיות, או כל מיני מינרלים צבעוניים, רק שתבין את הרעיון עצמו. כבר לא משתמשים בזה בתור מפעל אמיתי שעובד, אלא רק בשביל ההדמיה, בשביל להראות שנייה, רק בשביל ההדמיה, להראות לאנשים איך זה פעם עבד, אתה מבין? כמה גלגלי שיניים, זה כמו לגו מסובך, לא? זה העמוד שלה שבחוץ שמסתובב, נכון? מהפלופלורים האלה שמסתובבים, אז הוא העמוד הראשי, הוא מחובר לגלגל הזה, ואז הם ככה מסובבים את העמוד שתוכן.